מישהו אוהב אתכם, כתבה ריקי זקן. למישהו אכפת מכם, מישהו רואה אתכם, מקשיב למשאלות לבכם, הכמוסות, השמחות. מישהו מרחם עליכם, אם עצוב, למישהו חשוב. מישהו דואג שיהיה לכם נעים ונחמד, נותן לכם יד, ודואג שאף פעם לא תרגישו בצד, שלא תהיו לבד. אתם לא כמי מעיין שקופים, מישהו שומר לכם רגעים יפים. מזכיר לכם שכל אחד יכול לרכוב על אב ולהבין ממה הוא מורכב, ומותר לכל אחד להיות אהוב ונאהב. מישהו שומר אתכם קרוב אליו,